בוקר מצוין, ושלום אורי מאיר צ'יזיק. שלום. גם אני, לפני שהייתי אמא, חשבתי שאצלי בבית לא יאכלו ממתקים. אני אחנך את הבן שלי לאהוב תמרים, פירות וחטיפי סומסום אורגניים. ברור, הוא הרי נשנש תפוח כשכל החברים שלו מפרקים חבילות של טופי. אורי מאיר צ'יזיק הוא מומחה לתזונה טבעית, והוא טוען שהחזון האוטופי לגדל ילד נטול ממתקים הוא חזון אפשרי לחלוטין. אני רוצה לדעת איך הוא עושה את זה. זה בסוף נגיע לך, אתה עושה את זה. אבל בוא נתחיל באמת בכמה מילים על הבעייתיות בסוכר. תשמעי, הילדים שלנו אוכלים המון סוכר. הרבה יותר סוכר ממה שהגוף שלנו מסוגל לאבד. הבעיה היא לא בסוכר שאנחנו מכירים מהפירות, או מהפירות היבשים, או הסוכר הטבעי שיש במזון שאנחנו אוכלים. הבעיה היא בסוכר המעובד. הסוכר המעובד נמצא כמעט בכל מקום היום. הוא קורץ לנו מכל מדף בסופר. למשל, ממתקים כמובן, ועוגות. ובא נשכח שקמח לבן, שממנו מורכבים הרבה מאוד מזונות שאנשים אוכלים ביום יום שלהם, הוא סוכר. וכל מיני חטיפים, הכל מורכב מקמח לבן. הבורקה שאנחנו אוכלים, והקרוסון, והלחם הלבן, והעוגות, והשוקולדים, והממתקים, הכל מלא בסוכר. זאת אומרת, אפילו כשזה לא מתוק, יש בזה סוכר. והשתייה הממותקת. כמובן. וכל זה משפיע מאוד על הגוף שלנו. כמות הסוכר הזאת היא כמות יותר גדולה ממה שהגוף שלנו, בטוח, ושל הילדים צריך. עוד יותר, מסוגלת להתמודד בכלל. אנחנו צריכים אבל סוכר ברמה מסוימת לגוף, נכון? אנחנו צריכים סוכר, אבל כל הסוכר שאנחנו צריכים, אנחנו יכולים לקבל אותו ממעט מאוד מזון, שאנחנו בכלל לא חושבים שיש בו סוכר. זאת אומרת, גם אם תאכלים מלפפון, יש בו מספיק סוכר בשביל הגוף שלך. את לא צריכה לאכול בשביל זה סוכר מעובד. אז מה, בלי ממתקים בכלל? תשמעי, אני לא חי בעולם אחר, אני חי בעולם שלנו. ואני יודע שממתקים זה חלק מהעולם שלנו, אני רואה את זה בכל מקום שאני הולך. וזו שאלה טובה, בלי ממתקים בכלל. אני הייתי מעדיף שלא יהיו ממתקים בכלל. אבל אני מבין שחייבים ממתקים, כי זה חלק מהתרבות פה. העניין הוא ליצור ממתקים שהם יוצרים אותם בבית. כלומר. מחומרים טבעיים. ולא קונים אותם בסופר. מה זה חומרים טבעיים? תמרים. חמת סומסומו. טחינה גולמית. אפילו אבקת קקאו לפעמים. אגוזים. פירות יבשים. פירות טריים. ליצור מהחומרים האלה. לקחת את החומרים האלה וליצור בצורה מאוד פשוטה דרך אגב. לא בצורה כל כך מסובכת. ממתקים טובים שהילדים אוהבים. כלומר, עדיין יש בזה כמויות גדולות של סוכר. גם בפירות יבשים יש כמות גדולה של סוכר. תשמעי, יש בזה כמות גדולה של סוכר, אבל זה סוכר שהוא סוכר טבעי. זאת אומרת, לבן אדם שלא אוכל סוכר מעובד, אבל אוכל את הסוכר הזה שאנחנו מכניסים דרך הממתקים הטבעיים האלו, שאנחנו מייצרים בעצמנו, לא צריכה להיות שום בעיה. עם הסוכר הזה לא צריכה להיות שום בעיה. מבחינתך, אם ילד יאכל משהו מבוסס דבש ולא מבוסס סוכר לבן, זה בסדר? אני לא אמרתי דבר כזה. דבש הוא לא מהחומרים שאני חושב... גם דבש לא. זה דבש, מבחינת הסוכר שבו, הוא אפילו יותר גרוע מסוכר לבן. למה? מבחינת מבנה הסוכר, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לשיעור בכימיה של בביולוגיה של הסוכרים, אבל מבחינת סוכר, הסוכר שבדבש הוא סוכר מרוכז מאוד, הוא נכנס ישר למחזור הדם, זה ככה, נשים את זה בצד, זה הוא בקטגוריה של הסוכרים המעובדים אצלנו. אז איזה כן? יש לנו דבורים נעלבו עכשיו, כי הם ממש לא מעבדות את זה. אני מבין, זה שברתי פה מיתוס גדול שהרבה מאוד אנשים חיים עליו, ואומרים, אנחנו מחליפים את הסוכר שלנו בדבש. זה לא עובד ככה. העניין הוא, יש לנו את הדבר ראשון, את הסילן תמרים, שזה אחד מה שנקרא הסוכרים הבסיסיים שהשתמשו פה במקום שלנו לאורך כל ההיסטוריה. סילן תמרים ודברים מבוססי תמרים. תשמעי, המעדן אצלנו בבית, אם אני תרשי לי לתת דוגמה, הלהיט של הקיץ, קוראים לזה, המציאו לזה שם, אתם קוראים לזה תמרינה. מה זה תמרינה? שמים בבלנדר את טחינה גולמית, עם תמרים, קצת תמצית וניל וקרח. מרסקים את זה כמו גלידה כזאת. שמים את זה במקפיא בתוך כאלו של, אתם מכירה, של ארטיקים? בסופר, של ארטיקים. וזה פשוט יוצא ארטיק נהדר, נהדר, והבנות שלי מתות על זה. ופעם ביום הם אוכלות ארטיק, קוראים לזה תמרינה, שעשוי מתחמת סומסום, מתחינה גולמית, מסומסום מלא, מתמרים אמיתיים, אפילו לא מסילן תמרים. וזה מעדן, וכל הילדים של כל השכונה באים אלינו לאכול את הגלידה הזאת. העניין הוא שאנחנו לא חיים בסביבה סטרילית, ומה שקורה אצלנו בבית זה טוב ויפה, אבל הילדים האלה הרבה פעמים יגיעו לגן, ולימי הולדת בגן, ויראו מרשמלו.
נכון. שם אתה מאבד אותם. קשה לנו מאוד לשלוט על הסביבה. אמנם המודעות מאוד עולה, ולאט לאט גם גנים, ויש גם תוכנית לאומית שעוסקת בהשמנה, ומעבירה את כל הגנים ומערכת החינוך לאוכל יותר בריא, אבל אני מודע לזה שבחוץ יש אוכל שהוא פחות בריא. אני לא מציע להורים להילחם עם הילדים שלהם בחוץ, אבל יש דברים שלא מכניסים הביתה. ילדים מאוד מאוד מושפעים ממה שההורים שלהם מחזיקים בבית וממה שההורים שלהם אוכלים. כמובן. כשהם רואים את ההורים שלהם אוכלים מתוק, אז הם גם רוצים לאכול מתוק. כשהם רואים שיש בבית שוקולד ויש בבית ממתקים ויש בבית לחם לבן, אז הם גם רוצים לאכול את הלחם הלבן הזה. אבל ברגע שילד המרכז שלו הוא בבית, ברגע שהתרבות בבית היא תרבות של לאכול אוכל מלא, לאכול אוכל בריא, ולאכול ממתקים, שהם ממתקים שעושים בבית מחומרים טבעיים, אז זה מאוד משפיע על מה שקורה בגן. ונכון שהילד רואה בגן סוכר, סוכר זה חומר ממכר, כמו, זה כמו לשתות קפה, ורוצה גם בבית. העניין הוא שהשאלה אם זה לא הופך את הילדים להיות הילדים האלה שמגיעים ליום הולדת, והם אלה שבאטרס עטים על הממתקים, כי הם לא מקבלים את זה ביום יום. זו שאלה טובה, אצל חלק מהילדים זה קורה, אצל חלק מהילדים זה לא קורה, אין לנו שליטה על זה, אבל השאלה, מה נעשה? אז ניתן להם גם, אני שואל תמיד ששואלים אותי, למה אתה לא נותן לילדים שלך סוכר? זה נורא והיום שאתה לא נותן להם סוכר, אתה יוצר להם נזק נפשי, אני אומר להם, הייתם נותנים לילדים שלכם לעשן בגיל שנתיים? מבחינתי סוכר... זה לא פחות גרוע, סוכר מעובד, הוא לא פחות גרוע מסיגריות. אני פשוט גדלתי, הייתה לי ילדות שונה לחלוטין. אצלנו בבית הייתה מגירת ממתקים שהייתה המגירה הכי נגישה בבית, הכי נמוכה. המגירה הזאת הייתה פתוחה לי בכל שעות היממה לכמה שאני רוצה. וגדלנו שלושה ילדים שלא אוהבים ממתקים. דווקא בגלל השפע, זו תחושה שממתקים it's not an issue. כמו שאמרתי, זה מאוד משנה. גם אצלי, בילדות שלי, היה חוק בבית, שמותר לאכול אצלנו ממתקים רק בסוף שבוע, בשישי ושבת. ובאמת שלטו בזה ההורים שלי תקופה מסוימת, ואז כל ילד הלך לדרכו. אז יצא אח אחד שהוא רודף אחרי ממתקים כל חייו, הוא היה הולך ואוכל ממתקים אצל חברה וכו'. ואני, שאני גם גדלתי באותו בית, עם אותה תרבות, אני הלכתי למקום שאני לא אכלתי ממתקים. אכלתי ממתקים כמובן, אבל רק בשישי שבת. זה היה עוד לפני שהייתי. אז לפני שהייתי כמו שהיום, היום אני לא אוכל ממתקים בכלל, אני אוכל את הממתקים בבית, הממתקים שהבנות שלי אוכלו. אוקיי, אז בואו באמת נסיים עם עוד איזשהו טיפ נחמד. אמרנו, תמרין הגלידת טחינה גולמית ותמרים? חשוב לי להגיד, כן, זה הדבר ראשון. זה להיט. זה להיט, זה הלהיט של הקיץ אצלנו. חשוב לי להגיד שהמתכונים של להכין את הממתקים האלה הם מאוד פשוטים. אנחנו מלווים עכשיו קורס... אפשר למצוא אותם איפשהו? את המתכונים? אנחנו מלווים עכשיו קורס במכללת מהות. בתל אביב, שממש מלמדים, הם צריכים הכי פשוטים להכין גם את הממתקים האלה לקיץ וגם להמשך. יש אצלנו עוד הרבה ממתקים שאנחנו עושים בבית, החל מכמו כדורי שוקולד שאנחנו עושים אגוזים ותמרים, אפשר להוסיף להם אבקת חרובים, אפשר להוסיף להם אבקת קקאו, אפשר להוסיף להם קוקוס. אנחנו עושים סורבה, אנחנו לוקחים פירות ואנחנו תוכנים אותם עם קרח ויוצא לנו סורבה מדהים, אם צריך להמתיק, מוסיפים גם כמה תמרים. והכי חשוב, בעיניי, אנחנו מחזיקים בבית הרבה מאוד פירות. עכשיו זה קיץ, פירות זה הדבר הכי טוב, הרבה מאוד פירות טריים, טובים, והם נמצאים זמינים. כשהילד רעב הוא יכול לבוא ולקחת ולאכול פרי טעים, מתוק, גם פירות טריים וגם פירות יבשים. וזה חלק מהעניין, לתת, להפוך את האוכל הבריא והטוב לזמין, לזמין עבור הילדים שלנו. והכי חשוב אולי בכל מה שאמרת זה לתת דוגמה אישית, כי לא עשינו כלום אם אנחנו מחביאים את העוגיות מעל המקרר. הם רואים אותם גם משם. בהחלט. תודה רבה, אורי. בבקשה.